כן, נעבור לעוד נושא מקומם, אומנות הטרור, מיצג תגובה אמיץ עם שמות חללנו מצוק איתן, נתלה במכללת שנקר כתגובה לקיר הזיכרון למחבלי חמאס בבצלאל, אלא שלא עברו שעות וקבוצת סטודנטים בשנקר מיהרו להעתיק את קיר המחבלים גם לשם. טל, את גם ליווית את הנושא הזה. כן, תראי, אחרי שאתמול אנחנו חשפנו באמת את קיר הזיכרון שהוצג בבצלאל, קיר עם שמות כל המחבלים שנהרגו בהתפרעויות ברצועת עזה, מתברר שהמחאה הזאת מתרחבת גם לשנקר, אותם סטודנטים שאתמול התקוממו בשנקר ותלו את שמות קורבנות הטרור מהשנתיים האחרונות, מגיעים היום בבוקר, אותה סטודנטית מגיעה בבוקר ומגלה ששמות המחבלים, אותם מחבלים שנהרגו בהתפרעויות בעזה, מופיעים גם במכללת שנקר, ולצידה מופיע שלט יש הרוגים בשני הצדדים, כלומר אין באמת הבדל בין נרצחי הטרור שלנו לבין המחבלים שנסו לפרוץ את הגדר בעזה. בואי תשמעי מה אמרה לנו על כך. אני חושבת שיש יותר מדי קבלה של הסתה, ובמיוחד באקדמיה יש פחד מאוד גדול מלא להיות ליברליים ולא להיות פלורליסטים, ואני חושבת שלא מדברים מספיק על האמת שישראל מגנה על עצמה, ואני חושבת שההסתכלות מאוד מעוותת. כן, טל, איך מסבירים את זה באקדמיה? תראי, אז קודם כל, באקדמיה, עיקר הטענה של הסטודנטים, נקדים ונאמר, שהמנהלים של אותם אקדמיות לא הורידו את אותה מחאה, לא הורידו את אותו קיר זיכרון, הם אפשרו את זה בשם חופש הביטוי, בשם הליברליזם, וכשאותם סטודנטים מנסים להציג קו אחר או קו שונה, זה נתקר יחסית בקיר אטום, כלומר, חופש הביטוי מופנה רק כלפי צד אחד, אנחנו גם ניסינו לפנות לשר בנט, אבל עד עכשיו לא התקבלה תגובה בנושא הזה. כן, אלירן, המערכת הפוליטית הרי גם מתייחסת לנושא הזה, בנט מנסה לקדם את אותו קוד אתי באקדמיה אולי, וגם גייס את פרופסור אסא כשר גם, אני מזכיר לך. וגם הסערה סביב חופש הביטוי בימים האחרונים תופסת תאוצה. כן, תשמע, אנחנו רואים את זה פעם אחר פעם, זה מתחיל במערכון של ארץ נדרת, נמשך בסוג של חופש ביטוי באקדמיה, אצל כל מיני סטודנטים שמחליטים למתוח את החבל קצת יותר מדי. בנט מנסה לשים לזה, כשר החינוך, לשים סדר, לעשות סדר בסוגיה הזו של עד כמה אפשר לאפשר חופש ביטוי גם בלי לפגוע ברגשות של אנשים שנמצאים גם באקדמיה, בין היתר אחים שקולים, הורים שקולים. הוא גייס גם את אסא כשר, אבל אנחנו רואים פעם אחר פעם, דיברת מקודם על קיר הברזל, יש גם קיר ברזל אקדמאי, אותם פרופסורים, מנהלי אוניברסיטאות, שנעמדים על הרגליים האחוריות ומסרבים לקבל את אותו קוד אתי. כן, וארז, איך במערכת הביטחון מסתכלים, אולי ככה אתה יכול לתת לנו מבפנים, איך מסתכלים על מיצגים שכאלה שמשווים בין מחבלים לבין חללי צוק איתן? Yeah, אני יכול להגיד לך, לא מערכת הביטחון, אני יכול להגיד לך בתור סטודנטים, שחלק לא מבוטל מהם, זה חבר'ה שמה שנקרא אתמול ששם היו חיילים, ופתאום מוצאים את עצמם שם באקדמיה, נקראים לצורך העניין רוצחים, כי הם הרי אתמול היו אלה שהיו ברצועת עזה, והיום הם נקראים רוצחים. בחלק מאותם מוסדות האקדמיים הדבר מעורר מהומות עד כדי אימותים, גם באוניברסיטת חיפה וגם במרכז ספיר, היו לאחרונה אימותים סביב העניין הזה. ויש פעילות נמרצת שמובילה אותה תנועת אם תרצו בחלק מאותם קמפוסים. אני חושב שוב, אולי זה לא עניין ביטחוני, זה עניין אבל באמת אנושי, כן. שמדינת ישראל צריכה איכשהו למצוא את הדרך לשים את אותו קוד אתי בפני אותם ראשי אוניברסיטאות. בהחלט.